היה זה יום רגיל. הכנתי לי את הקפה של הבוקר, והתכוונתי לשתות אותו עם עוגיות בצד. זה מה שאני תמיד עושה לפני יום של בלשות. שמתי את העוגיות על השולחן, והלכתי להביא לי את הקפה. כשלפתע... מי גנב את העוגיות שבקופסה? מי גנב את העוגיות שבקופסה? אולי זה מספר 1? מי אני? כן אתה. מה פתאום? אלא מי? מספר 5. מי אני? כן אתה. מה פתאום? אלא מי? מספר 8. מי אני? כן אתה. מה פתאום? אלא מי? הבלש. אתה בטוח? טוב, כנראה זה לא אחד מכם. אני אצטרך לחקור עוד אנשים. אתה, כל החיים שלך, גם לקחת איתי אם אומרים עוגיה או עוגית. בגלל זה גנבת לי את עוגיות? שמע, אני לא גנבתי לך את העוגיות. תגיד, יש אולי איזה באפלה? אומרים באפלה. ולא. את ידועה בתור מישהי שקוראים לה קוקי. אולי בגלל זה גנבת את העוגיות? קוקי, זאת לא אני. השם שלך קצור של עוגיה. בגלל זה גנבת את העוגיות? תענה לי! מי עוד יכול לגנוב את העוגיות שלי אם לא גנב העוגיות מספר 1? סתם מודה שזה אתה, אדון עוגי פלצת. לא, לא. כבר הייתי מיואש וחשבתי לוותר. לא ידעתי מה לעשות. אבל אז הגיעה שיחת הטלפון. הלו. כן. גם לך גנב את העוגיות. והצלחת לראות אותו? אוקיי, אז אני רואה שאני תתאר לך. שיער קצר, זקן, עיניים מרוקות. בסדר. יש עוד משהו שאתה זוכר שמייחד אותו? צלקת או קעקוע? יש לו ככה קטנה בצד ימין של הראש, מאחורי האוזן. סבבה, תודה. אני יודע מי זה. תום קצר, אני יודע שאתה גנבת את העוגיות. באמת. תגיד רגע, חשבת לעצמך אולי רק המצאת את העוגיות האלה ושבכלל לא היו עוגיות מההתחלה? חשבת אולי כל פעם שטבלת את העוגיות בקפה רק דמיינת את זה? לא, זה לא יכול להיות. אתה משקר. כל הכבוד בלש. הנה העוגיות. וככה נגמר לו עוד יום בילוש מוצלח. ועכשיו, סוף סוף אוכל לשתות את הקפה שלי בנחת. זה קר. מי הזיז את הגבינה שלי?